ערב טוב לכולם. אנחנו רוצים להתחיל תכף. בואו רק נעשה בדיקה שבאמת שומעים אותי. אז מי ששומעת שתכתוב אחת, מי ששומעים, שומעים. בסדר, מצוין. אז אני רואה שכולם שומעים. אוקיי, אז אני רואה שכולם פה שומעים. אז כמו שאמרתי, ערב טוב לכולם. אנחנו בעצם רצינו לעשות את ההדרכה הזאת, משהו שהיה צריך לעשות במועדון, בעקבות ההזדמנות שנוצרה שאין לנו הדרכה היום של דגן, אז לכולכם תרשמו לכם שזה עבר לשבוע הבא, עם אוקו דגן, הולכת להיות הדרכה על תזונת ספורט, אז התפננו למשבצת הזאת, ובעצם זה משהו שהיה לנו מאוד חשוב לעשות. עכשיו, מה שנעשה היום, אנחנו נסביר קודם כל קצת על ערב תזונה, מה המטרה שלו, מה אנחנו עושים, איך אנחנו מתארגנים אליו, מה צריך לארגן בעצם, אז תרשמו לכם, תהיו עם דף ועט והכל ולרשום. נעבור על סקריפט איך להזמין אורחים לאירוע, לערב, ואחר כך נעבור על המצגת, בעצם איך לעבור על המצגת מול אורחים. אוקיי? בעצם המטרה פה של כל אחד, בסופו של דבר זה לעשות את זה בעצמו, לעשות את זה מול האנשים שלו, עם הלקוחות שלו, עם המאמנים החדשים שלו, וככה זה בעצם מתפתח. אז אנחנו נעבור בעצם לדבר הראשון, שזה מה אנחנו מארגנים בערב כזה, שזה יכול להיות ערב פתיחת עסק, כמו שאנחנו קוראים לזה, שבן אדם חדש שמתחיל את העסק, וזה יכול להיות ערב של תזונה, אוקיי? וזה יכול להיות גם מסיבת צ'קים, כל אחד אוהב לקרוא לזה איך שהוא רוצה. אני אישית מאוד אוהב את השם ערב תזונה או מפגש תזונה, כל אחד שישתמש בשם שנוח לו. אז ככה, בעיקרון מאוד מאוד חשוב להבין, לפעמים אנשים לוקחים את זה כערב של אירוח, ואז באמת מעמיסים מכל טוב על השולחנות. זה נחמד מאוד, זה מאוד יפה, אבל זה לא משהו שצריך לעשות יותר מדי, כי אתם בסך הכל רוצים שזה דבר שישתכפל, זאת אומרת שאנשים שמגיעים לשם יוכלו גם לעשות את זה, ואתם רוצים לעשות את זה מספר פעמים, ולפעמים אנשים מוצאים כל כך הרבה כסף על הכיבוד באותו ערב, שאחר כך בעצם גם הרווח שיש לנו הולך על הכיבוד, אז חבל על זה. אז מה שחשוב לנו זה שאנשים מגיעים, הדבר הראשון, וזה חשוב שיהיה מוכן מראש, זה משקה צמחים, בדרך כלל עדיף חם, משקה צמחים להגיש לכולם. בנוסף, יש לנו גם את החטיפים שלנו, אם זה במקום שאין בעיה מבחינת כשרות, שהחטיפים הם כשרות חלבית, וכמובן בסוף, תכף אני אסביר את זה, אנחנו מגישים את השייקים. מי שרוצה אפשר קצת אולי פירות או ירקות חתוכים, אבל יותר מזה אין צורך, באמת שאין צורך. עכשיו, מבחינת הדבר הכי חשוב בערב הזה, זה המספרים. Okay? זאת אומרת, כמה אנשים אנחנו מזמינים, okay? ותכף נבין גם את מי אנחנו מזמינים. הדבר באמת שאנחנו רוצים לעשות הוא, כשזה בן אדם חדש או כשזה אצל לקוח או משהו בסגנון, זה כמובן להזמין את הסביבה הקרובה אליו, שזה אומר משפחה, חברים, חברים מהעבודה, אוקיי? זה בעצם האנשים שאנחנו רוצים, אין לנו צורך בתור התחלה ללכת ולהזמין אנשים בחוץ, אנשים שלא קשורים לאירוע. בעצם חשוב לנו שיהיה את הסביבה הקרובה, אוקיי? חשוב שהבן אדם כבר כמובן יהיה על מוצר, אוקיי?
אפילו שיהיה לו איזו תוצאה. אם זה מאמן שרק התחיל, או אם זה לקוח שמתקדם, אז אנחנו נרצה לתת לו את השבוע, שבועיים, 3 להתחיל לקבל תוצאה מסוימת. תוצאה יכולה להיות הרגשת אנרגיה, יכול להיות שהוא התחיל ואפילו קילו של ירד, הרגשה יותר טובה. זה מספיק, העיקר שיהיה איזה חיבור מסוים שהוא חולק את העדות שלו, שבעצם הוא יוכל לדבר מתוך ניסיון. Okay? עכשיו, מבחינת מספרים, וזה מאוד מאוד חשוב. אנחנו רוצים בערב כזה במינימום 5 אנשים שיגיעו, okay? וסדר גודל של בין 5 ל-15 זה מספר טוב, לפעמים גם יהיו 20, אבל בין 5 ל-15 אנשים זה מספר מאוד מאוד טוב. עכשיו, מה שחשוב להבין, בשביל שיהיו לנו 5, 10, 15 איש, אנחנו לא צריכים להזמין 5 אנשים או 10 אנשים. Okay? אנחנו צריכים לעשות רשימה של סדר גודל של 40 אנשים, 30-40 אנשים. Okay? מתוכם בדרך כלל יאשרו לנו סדר גודל של חצי. זאת אומרת, אנחנו צריכים לפחות 20 שישרו לנו. Okay? 20 זה אומר 20 אנשים שונים, זה לא זוגות. Okay? זאת אומרת, זה לא 10 זוגות. 10 זוגות אני סופר אותם כ10 אנשים ולא כ20. וקרה לנו כבר שנתקלנו שאנשים ספרו זוגות כבן אדם בודד, ופשוט אתם תגיעו לערב ותתאכזבו מכמות המשתתפים. Okay? אז אנחנו חייבים 20 אנשים שאמרו לנו, כן, אנחנו מגיעים. Okay? יכול להיות שהם אמרו את זה כמה ימים לפני, אבל אנחנו נאשר איתם יום לפני, לוודא שהם כולם אומרים לנו. אז ביום הלפני הזה בעצם אנחנו צריכים את ה-20 אנשים האלה שאומרים לנו כן, זה יבטיח לנו סדר גודל של משהו בסביבות בין 5 ל-12-14 איש. Okay, זה מאוד משתנה בין מקומות. עכשיו, איך אנחנו מזמינים את האנשים? שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. Okay? אנחנו נעבור עכשיו על סקריפט, אז תהיו עם דף ועד ותרשמו. Okay? מה אנחנו אומרים למאמן החדש, או אנחנו מזמינים, או ללקוח, איך אנחנו מזמינים את האנשים. מאוד חשוב, אם אנחנו רוצים את המספרים בצורה טובה, אנשים לפעמים מתרגלים לשלוח את ההודעה בוואטסאפ, או בפייסבוק, ודברים כאלה. זה לא ייתן לנו את המספרים שאנחנו רוצים. כשאתם שולחים הודעה בוואטסאפ, להגיע, אפילו עם אותו דבר שמה שאנחנו נכתיב לכם, להגיע לערב תזונה, והבן אדם יגיד לכם, כן, אני בא, זה לא אותו דבר. אוקיי, זה מספרים מאוד מאוד נמוכים, לא הייתי ממליץ לעשות את זה. תמיד עדיף את הטלפון, שאנשים ירגישו את הטון דיבור שלכם, את ההתלהבות, שאתם תרגישו את הטון דיבור שלהם, אם באמת הם מתכוונים להגיע, אוקיי? זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. עכשיו אני אתן לרחלי לדבר, היא תסביר בעצם איך אנחנו מזמינים את האנשים, מה הסקריפט שאנחנו אומרים. שוב, היא תעבור על זה יחסית לאט, אז תהיו עם דף ועד ותרשמו לכם. הנה רחלי. ערב טוב לכולם. איך אני יודעת שכולם מקשיבים באמת? אפשר לכתוב לי רק שאתם פה? אפשר לסמן לי אחד, לכתוב לי אחד? רותם, רק רותם שומעת אותי? מעולה, מעולה, תודה. שירה, נטלי, תפארת, מעולה. תהילה, אחלה. אתם גם רואות אחת השנייה את התשובות של אחת של השנייה? כן, מעולה. נטלי, מרים. אוקיי, עכשיו תוך כדי שאני... וואי, איזה יופי, תודה רבה, תודה רבה. כן, אמרו לי שיש לי קול רדיופוני. טוב, אבל בואו נתמקד. אם יש שאלות רק תוך כדי, אז בבקשה, וואי, מעולה מרים, מצוין, חיכיתי. אז תשאלו תוך כדי, בסדר? מצוין. אז אפשר לשאול תוך כדי, בואו נראה אם כולם מצוין. טוב, אז כשאנחנו בעצם עושים ערב תזונה, או בעצם מסיבת פתיחת עסק, אוהד, אני רק לא יכולה להקשיב לך. אז בעצם מה שחשוב, זה להחליט, אנחנו יכולים בעצם להזמין בשני אופנים, או בעצם להזמין למסיבת פתיחת עסק, כלומר אני עכשיו התחלתי עסק ואני עכשיו מזמין אנשים לערב תזונה שזה העסק שלי, או כלקוח, אני עם לקוח ויש לי תוצאה טובה ואני רוצה בעצם לעשות אצלי ערב תזונה. אוקיי? אז אני מקווה שלכולם יש כלי כתיבה, וככה.
אז אם אני בעצם עושה אצלי בבית ערב פתיחת עסק, ואני מזמין בעצם את הסביבה שלי, מה שאני עושה זה עושה דבר כזה, מתקשר ואומר, היי שירה, מה שלומך? התחלתי עסק חדש, אני ממש מתלהבת, ביום ככה וככה, אני עושה מסיבת פתיחת עסק אצלי בבית, בשעה ככה וככה. את תגיעי לבד או עם בעלך? את תגיעי לבד או עם רבקה שחברה שלך? ואז היא תשאל אותי, רגע, במה מדובר? האמת היא שאני מאוד עסוקה, אני רוצה להזמין ככה עוד אנשים, בכיף ככה תבואי, הולך להיות ממש מעניין, הולך להיות ממש מדהים, הולך להיות ממש כיף, משהו כזה, אוקיי? הרעיון של השיחה הוא שהיא תהיה קצרה, עניינית, שאני די אומרת, די עובדה שהם באים, כי אם אני אומרת להם, אתם באים לבד או עם בעלך, או את באה לבד או עם שירה, אז די עובדה שאתם מגיעות. שאלות על החלק הזה, על איך אני מזמין בעצם למסיבת עסק שלי, יש? אוקיי, נכון. אני לא עונה על השאלה, כי אני בעצם לא רוצה לגרור את עצמי לשיחה ארוכה. אני גם רוצה לשמור איזושהי סקרנות אצלה. אז זה צריך להיות קורקטי, לעניין וקצר. כי עכשיו כל אחד שנתקשר אליה יתחיל להגיד לו, תקשיב, התחלתי ככה ועשיתי ככה. לא. היי רותם, מה קורה, מה שלומך? ואת שומעת, התחלתי עסק חדש, אני ממש מתלהבת. ביום חמישי אני עושה את מסיבת פתיחת עסק, בבית בשעה 8:30, הולך להיות ממש נחמד, את מגיעה לבד או עם חבר שלך? ככה, פשוט וקל. אוקיי, עכשיו יש אפשרות בעצם לעשות גם ערב תזונה בכיף. שאני לקוח, יש לי תוצאה טובה, ואני רוצה בעצם לעשות אצלי ערב תזונה, אז קדימה. אז אני בעצם מתקשרת לשירה, בהנחה ושירה ראתה את השינוי שלי, אני יכולה להגיד דבר כזה, היי שירה, מה קורה? יופי, מצוין. ראית את השינוי שעשיתי, נכון? שבעצם את החמאת לי שאני ירדתי המשקל וירדתי 7 סנטימטר, כל אחד לפי התוצאה שלו מספר. בעצם מי שעזר לי לעשות את השינוי הזה, מגיע אליי ביום ככה וככה, לעשות אצלי ערב תזונה בבית. ואני אשמח לראות אותך. את תגיעי לבד או עם חבר שלך, את תגיעי עם אמא שלך, את תגיעי לבד או עם אמא שלך. אני חושבת שהולך להיות מאוד מעניין וזה ייתן לכם הרבה ערך. גם פה, אני לא מתעכבת יותר מדי, כמו שאוהד אמר מצוין, זה שבעצם אנחנו עושים הרבה, אנחנו מטרה להזמין כמה שיותר אנשים, וזה חלק מהמספרים. אז אני מזמינה הרבה אנשים. אין לי זמן בעצם להתעכב על כל שיחה יותר מדי. שאלות לפני שצוללים למצגת, שאלות על איך אני מזמינה. אוקיי, אז אין שאלות? הכל מובן. אוקיי. כן, בבקשה. כן. יפית שזה הרגע חזרה מהאימון יחד איתי, כן. אני מקווה שבאמת כולם כותבות, כי זה ככה שיהיה לכם רשום ומסודר. דרך אגב, אני אישית כל שיחת טלפון שאני עושה, ואני די מאוד טובה בזה, אני ממש כותבת לי לפני כן על דף מה שאני רוצה להגיד. וזה לא, יש מי שאומר מה את מקריאה מדף, לא. אני פשוט משננת את זה, והרבה יותר קל לי שיש לי איזה סכמטי ואני רואה מה אני קוראת. אז זה ממש מעולה לעשות את זה בדף, להחזיק את השורפרת והדף איתך. לאיזה גיל, תהילה, מה את שואלת לגבי, אם מישהו ישאל אותי שאלה כזו, תהילה? כן? סליחה, לא ראיתי לאיזה גיל מדובר, אני יכולה להביא את הילדים שלי. בני כמה הם אני בדרך כלל אברר, ואם זה חבר'ה בסביבות אפילו גיל 10-12, בכיף גדול. אנחנו השבוע היינו אצל נטלי, שני החבר'ה שלה, בכיף,
גם אורן, גם ליאם היו שם, מצוינים, שאלו שאלות, היה מעולה. אל תשכחו שאחרי הכל המטרה שלנו שאנחנו בעצם מגיעים, היא לעזור בקהילה מתוך השור, מהבית, שגם החבר'ה הצעירים יגדלו ככה וסגלו לעצמם הרגלים טובים מגיל צעיר. מצוין. מה מגיל 18? לא, לערב תזונה. מה הבעיה שלי שמישהי מביאה את הילד בן 12? אין בעיה. אם זה לא ילד קטן ובוכה שעושה לי רעש, מה הבעיה? מצוין בשבילי. נכון, תוכנית תזונה מגיל 18, כן, שלא תהיה קייטנה, נכון, בדיוק. אבל גיל 18, למה? אני יכולה גם לעשות תוכנית לגיל 16 עם האמא איתי ביחד. אין בעיה, מעולה. אני יכולה להגיד לך שהיה ממש כיף אצל נטלי, שהילדים היו שם, מצוין, שאל שאלה חכמה, הכל מעולה. עוד שאלות בבקשה בהקשר הזה? ומי שאומרת לי בטלפון רק אל תגיד לי שזה הרבלייף, רחלי? והיא אומרת הרבלייף? תגיע, כן, אני יצא לי שאמרו לי דבר כזה, ואני אמרתי, מה? ברור שזה הרבלייף. כן? מה, את מכירה? כן, שמעתי, אני יודעת, וזה, אוקיי. תראי, אני לא יודעת מה את יודעת. אני עושה ערב תזונה. אני אשמח מאוד מאוד שתגיעי. אנחנו משלבים בתוכניות שלנו את חברת הרבלייף, זה נכון. אני חושבת שערב תזונה הזה ייתן לך ערך בכל מקרה. ממש לא. וואי, ממש לא. ממש לא. להפך. קודם כל, אנשים מכבדים אותנו ומעריכים. הרי זה מן הסתם מישהו קרוב אלייך, נכון? אז הוא יודע שמי את ומה את, ואם את אומרת לו, והוא אומר לך משפט כמו, זה לא הרבלייף, נכון? כן, דווקא זה הרבלייף, למה? מה אתה מכיר? שמעתי על זה מפעם, וזה, נו, אני מכיר, אוקיי. תראה, זה יהיה ערב תזונה מאוד מעניין, אני חושבת שזה ייתן לך הרבה ערך, וכיף אם אתה רוצה תבוא. אם הוא לא רוצה, שילך כמינימט, שלא יבוא. יבוא מישהו אחר. לא להתרגש. איך אני הרגת אותי? מעולה. ממש, תדעו לכם, זאת הגישה. נכון, אם הוא רוצה, בכיף, לא רוצה, לא, בכיף. דווקא אלה הכי בעייתיים, אלה וזה, הרבה פעמים קורה שהם מגיעים נניח לערב תזונה או לזה, ודווקא הם אלה שהכי רוצים. בדיוק היום תהילה סיפרה לי עכשיו בדרך באוטו, שהיא פגשה בן דוד שלה, שאמר לה, מה, בלה בלה בלה, והוא, הנה, הוא מגיע אליהם לפגישה. דווקא הוא, מעולה. טוב, בואו נתפקס, כי אנחנו... כן, קוטרים אנחנו לא רוצים בסביבה שלנו, תודה חני, מעולה. האם כולם בבקשה רואות את המצגת למולם? שרשום מצגת תזונה ואורח חיים בריא? מצוין, מצוין, בואו נראה, יופי. רגע, איך אני רק הולכת פה עם השקף שלי? אני רק עושה אנטר, זה מספיק לי? מה? כן. איך אני מעבירה? אני פשוט מתקדמת, עם החץ כאילו? אני יכולה לעשות רק אנטר? למה זה ככה? אצלכם גם המצגת ככה באלכסון יוצאת? המצב בישראל כזה באלכסון? כן, אז רגע, נסדר את זה, בואו נראה אם אפשר. אבל אם זה... זה כאילו שקט, ככה? ואז איך אני יכולה להתקדם? כל פעם שאני רוצה? אנטר, לא עושה את העבודה? אנטר? עם החצים? מעולה. אז בעצם הן רואות מה שאני מעבירה? או שהן יכולות להעביר מעצמם? אוקיי. בואו נראה. רגע, שנייה. אתם רואות עכשיו את השקף של המצב בישראל בבקשה? רגע, אני עכשיו רק לא רואה אתכם. עוד רגע. מרים אני רואה, נכון. נטלי? כן. אז אתם רואות, אוקיי. יפה. אז אנחנו, מה שאנחנו לרוב אוהבים בערב תזונה, זה מה שאנחנו רואים שהכי עובד, זה לעשות את זה בעצם עם, ממש עם, בחוברת כזאת, כלומר בקלסר כזה. כלומר, ולא במצגת, אפשר על מסך, אבל בעיניי יותר שכפול של הדבר, זה שעושים את זה באמת פשוט, סימפל, פשוט,
בעצם בחוברת. אנחנו בעצם עומדים מול הקבוצה, מול הערב תזונה, עומדים ופשוט מעבירים את השקפים. בעיניי זה גם יוצר ככה הזדהות מהאנשים, שזה פשוט קל, אנחנו לא איזה דוברים מקצועיים. אוקיי, אז מה שאני אומרת בשקף הראשון, תרשמו לכם בבקשה, ממש בכמה מילים, פשוט, אני מספרת, קודם כל נתחיל בשלום לכולם, שמי רחלי, אני מאמנת תזונה, אפשר להגיד, אני מתלמדת מאמנת תזונה, כל אחד יכול להגיד איך שהוא רוצה להציג. אני עוד מעט אספר קצת יותר על עצמי בהמשך. אנחנו בעצם עושים עכשיו פה ערב תזונה כי הלקוחה ככה וככה הזמין אותנו, יש לה תוצאה מצוינת ובעקבות זה הגענו לכאן בעצם. ובעצם באורח החיים המודרני שיש לנו, עם כל האוכל המהיר והכל, בעצם חשוב שנדע מה אנחנו אוכלים, מה אנחנו מכניסים לגוף. אז בואו ככה נספר קצת מה המצב בישראל. מבחינת המצב בישראל, ואז פה אני די מקריאה, 63% מהאוכלוסייה נמצאים בעודף משקל, וכמעט 80% מהמגזר החרדי. פה אני יכולה להגיד, מי שרוצה יכול ישר לעבור לזה ש21% מהאוכלוסייה סובל מהשמנת יתר, או שאני יכולה ככה לזרוק, מישהו יודע למה ככה במגזר החרדי המצב ככה יותר, יש יותר עודף משקל, ואז אני מדברת מהר? אוקיי. מה? תראה, גם נורא תלוי גם באמת מי יושב מולי, כי אם אני מול אוכלוסייה חרדית, אני כן אגיד, אם אני מול אוכלוסייה שהיא לא חרדית, אז אני לא אתעכב על זה שזה פה יותר או זה פחות. אז אם כן, 63% מהאוכלוסייה בעודף משקל, כמעט 80% המגזר החרדי, כמעט רבע מהאוכלוסייה סובל מהשמנת יתר. מה זה השמנת יתר? זה אומר שכבר זה גובל, כבר לא בעניין של רק אסתטיקה או משהו כזה, זה כבר עניין בריאותי. ישראל נמצאת במקום השמיני והמכובד בהשמנה. פה אני יכולה גם לציין אם אני רוצה לשאול, מישהו יודע ככה באיזה מקום נמצאת ישראל בהשמנת ילדים? הסיבה שבמגזר החרדי יש יותר. ילדים אגב נמצאים במקום הרביעי, השמנה יותר בקרב החרדים, גם יש כמה סיבות, אבל הסיבה נראה לי העיקרית, זה בגלל שבאמת מאכילים משפחות גדולות, והולכים הרבה על אוכל שהוא באמת פחמימתי יותר, אורז בכמויות אוכל, וגם האוכל היותר זול, כי מאכילים משפחות, בדרך כלל אוכל פחות טוב. קונים הכל בגדול, בדיוק ככה. וגם יותר יושבים, מתפללים אולי פחות פעילים, יש כמה סיבות. נכון. והדבר הכי חשוב בשקף, זה ש70% מהמחלות קשורות בקשר ישיר לתזונה לקויה. כלומר, השקף הזה אני די מקריאה אחד, ומה שזה אומר, שאם אני הולך לרופא, יש לי 10 אנשים בתור, 7 מתוכם יכלו לא להיות שם, אם הם היו אוכלים נכון. שאלות על השקף הזה. אני רוצה להתקדם פה עם השקף עוד ואני לא מצליחה. אוקיי, מעולה, קל. אוקיי, אז בואו נראה מה המצב בישראל. פה הנה כל התקשורת שאנחנו רואים בעיתונות. על השקף הזה אני לא מתעכבת. אני יכולה רק סתם לזרוק איזה מילה, אחד מכל 3. אני זוכרת בכיתה שלי, שהיה אולי ילד 1, 2 שמן, כיום בכיתות הרבה מאוד ילדים נמצאים בעודף משקל. לא מתעכבת יותר מדי על השקף הזה, זה יותר שקף של אווירה. אוקיי, הדבר הבא, מצב התזונה בארץ ובעולם. גם פה לא מתעכבת יותר מדי, אבל כן מספרת שבעצם יש לנו את הזיהומי האוויר, וריסוס, שאם אנחנו זוכרים, בעבר היו הרבה מרססים דרך האוויר. כיום רוב המקומות, הריסוס הוא כבר נמצא בהשקיה. ואם הריסוס נמצא כבר בהשקיה, אז בעצם הפרי כבר מקבל את זה. זה כבר לא מלמעלה שאני יכול לשטוף, זה כבר בפנים. אוקיי? מצוין. אוקיי, אז נמצאת למולנו טבלה של משרד הבריאות האיטלקי, שבעצם בדק פירות וירקות לאורך תקופה,
את הערך התזונתי שלהם. אוקיי, אז יש לנו פה מספר דוגמאות, בואו ככה נתמקד באיזושהי דוגמה, למשל אני לוקחת ברוקולי, רואים בטבלה שלמשל סידן בברוקולי, בשנת 1985 היה לי 103 מיליגרם, מה שכאן הכל זה מיליגרם, ל-100 גרם פרי. אם יש עדכון לטבלה הזאת, אני לא יודעת, אני יודעת להגיד רק שהמצב לא ישתפר. כלומר, אם הטבלה הזאת היא עד 2002, בטח שזה לא הלך וישתפר. אוקיי? ואז אני בעצם מראה, ברוקולי, כמות הסידן בשנת 85 היה 103, טק, 17 שנה אחרי זה ב-2002, 28. המצב לא הלך וישתפר. בואו ניקח לדוגמה בננה, חומצה פולית. למה משרד הבריאות האיטלקי? אני לא יודעת למה לקחנו את זה דווקא משם, אף אחד לא שאלו אותי. מישהו פשוט תרגם לנו את זה במשרד הבריאות האיטלקי. אוקיי. בננה, בואו ניקח חומצה פולית, חשוב לנו כנשים, שנת 85 היה 23, שנת 2002, 5, זה אומר חמישית. אם אני רוצה לקבל את אותה כמות שקיבלתי בשנת 85, אני צריך לאכול 5 בננות. אם אני אוכל הרבה ברוקולי, לא יקרה שום דבר, אם אני אוכל 5 בננות, אני אראה בהתאם. קודם כל לא שומעים אותך, אבל תלחצי איפה שאת רואה את הציור של המיקרופון, אבל גם לא שומעים אותך. אוקיי, מצוין. יפה. ובעצם עכשיו אנחנו עכשיו בעצם בלב הערב תזונה. כי מבחינתי זה השקף, אחד השקפים הקריטיים. כי אם את זה לא מבינים, חבל על הזמן. אז מה שאני אומרת כאן, אני לא אומרת חינוך תזונתי, זה כותרת יותר בשביל האנשים. אני בדרך כלל שואלת את הקהל, אתם מסכימים איתי שהיום התזונה שלנו לא מאוזנת? נכון, נכון, נכון. למה דווקא אני אוכל בריא? יופי, לחייך בנימוס. לא צריך להתייחס לכל אחד שמגיב בקהל. לחייך, להמשיך. מה זה אומר שהתזונה שלנו היום לא מאוזנת? זה אומר שמצד אחד, בצד שמאל, יש לנו יותר מדי עודפים, שזה אומר שומנים, סוכרים, הורמונים, תרופות, הורמונים שמזריקים, כמו שאמרתי, לבעלי חיים. ומצד שני, הגוף, יש לו הרבה חוסרים, הרבה דברים שהוא לא מקבל, כמו ויטמינים, מינרלים, חלבון טוב, פחמימה טובה, מים, הכי פשוט בעולם, לפתוח את הברז, לשתות מים. החוסר איזון הזה, שמצד אחד אני מקבל יותר מדי עודפים, דברים כאלה, ומצד שני הגוף מקבל פחות מדי מהדברים שחסרים, יוצר חוסר איזון, יוצר לנו הרבה בעיות. אם זה בטווח המיידי, יכול להיות כאבי ראש, נשירה של שיער, שבירה של ציפורניים, ואם זה כבר בטווח היותר מהיר, ופה קפצתי כבר לשקף הבא, עודף משקל, כולסטרול עלינו, לחץ דם וכו'. רגע, קפצתי פה. מה כתבת, מרים? כן. מעולה. שאלות עד לכאן? יפה. אז אנחנו נעזרים בתזונה שלנו בחברת הרבלייף. תכתבו, אנחנו נעזרים בתזונה שלנו בחברת הרבלייף. אני מרגישה בנוח לשאול את הקהל, מישהו מכיר? אם אני לא מרגיש בנוח, אני פשוט לא שואל את הקהל. כי אז יכול להיות שמישהו יגיד לי, כן, שמעתי, זה יגיד לי זה, כל אחד יגיד משהו, יופי. יפה. אז גם אם יגידו לי דברים רעים, אוקיי, אני מקשיבה, מחייכת, אוקיי, אז בואו נשמע קצת באמת עובדות, ולא שמועות או דברים שאנחנו לא מכירים. יפה. אז הרבלייף קיימת 35 שנה, ב-93 מדינות. היא בעצם חברת התזונה מספר 1 בעולם. אז בואו נכיר קצת מי עומד מאחורי המוצרים. הראשון שאני רוצה לספר לכם זה פרופסור דיוויד היבר. פרופסור דיוויד היבר, כן, יהודי ישראלי, לכם אני אומרת, הוא רופא מספר 1, הוא נחשב למומחה מספר 1 בעולם בתחום התזונה.
הוא נבחר 9 שנים ברציפות להיות דוקטור אוף אמריקה, רופא מספר 1 בארצות הברית, מכל הרופאים, מכל התחומים, והוא נבחר על ידי רופאים. הרופא השני שאני רוצה להזכיר, זה פרופסור לואיס איגנרו, הוא זוכה פרס נובל לרפואה. אנחנו יודעים על משהו כמו 50 רופאים חיים שזכו בפרס נובל לרפואה, וממה שידוע לנו, הוא הרופא היחיד שקושר את עצמו בחברה. למה זה חשוב אני אומרת לכם? כי זה אלה רופאים שיכולים, לואיס איגנרו יכול בעצם בהרצאה אחת לקבל עשרות אלפי, אפילו מאות אלפי דולרים להרצאה, הוא בוחר לקשור את עצמו עם חברה, כי זו הדרך שלו, לדבריו, לעזור לכמה שיותר אנשים. אם הוא בקליניקה הפרטית שלו יכול לקבל 100, 200, 300, 400 איש. דרך הרבלייף הוא יכול להגיע ולעזור להרבה מאוד אנשים. תכתבו לי כן שאתם חיים. אם אפשר כן. מעולה. Thanks. יפה, מעולה. נתקדם. מצוינות, יפה מאוד. אוקיי, השקף הבא, עכשיו אני תוך כדי, אתם מרגישים את הקהל כזה, מסתכלים, מעבירים את זה, אתם כמובן תעשו חזרות לפני כן, תעברו על השקפים, תדעו מה אתם הולכים להגיד. תודה רבה, תודה רבה. אוקיי, אז הגאונות מאחורי המוצרים, אני לא יודעת אם אני צריכה להזכיר את זה שוב, אבל אני כן אומרת, ויש גם כמובן נציגות גם בארץ, יש לנו בארץ את דוקטור יוני ירום, הוא רופא מומחה בתחום הספורט, רפואת ספורט, יש לו את מדקס למי שמכיר, אני ככה גם אם יש איזה ספורטאים בקהל אני יכולה לזרוק, כמובן שמישהו בתחום הספורט מכיר, דוקטור יוני ירום, מומחה בתחום הספורט, מלווה אלופים אולימפיים בארץ, יש לנו את מיטל עזר, תזונאית הקלינית שמלווה את החברה, ועוד הרבה מאוד רופאים שנמצאים בוועדה המייעצת של המוצרים. אוקיי, אז עד לפה שאלות. האם יש שאלות? מה היה לנו בעצם עד עכשיו? היה לנו איזשהו רקע כללי על מצב התזונה בארץ ובעולם. אחרי זה דיברנו על מי זאת בכלל הרבלייף, ועכשיו אנחנו בעצם מדברים למה הרבלייף? למה אני צריך בתזונה שלי את הרבלייף? קודם זה היה מי הרבלייף, עכשיו למה אנחנו צריכים את הרבלייף? אוקיי, מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו עושים 4 דברים. ופה אני פשוט מקריאה את זה ולא אומרת שום דבר. רק מקריאה את זה, אני עוד לא צוללת לכל אחד מהסעיפים, כי עוד תהיה לי שקף על כל אחד מהדברים. אז 1, 100%, מה שאנחנו עושים זה 1, 100% מרכיבי תזונה, 2, חלבון, 3, BMR, מי יודע מה זה BMR? Basic Metabolic Rate, Basic Metabolic Rate, Basic בסיס, Metabolic Rate, חילוף חומרים, בסיסי, מצוין. בסדר, כן, ו4, אנחנו אוכלים לפחות 5-6 ארוחות. אוקיי. פה אני לא מדברת על כל אחד מהסעיפים. רגע. שנייה, מישהו יש שאלה? זו שאלה אבל היא לא רלוונטית עכשיו, לשקף. חני, אני לא ראיתי... אז תקשיבי מה נעשה, חני, תשאלי את השאלה הזאת בסוף, שאלה מצוינת. הנה, שלחה לנו פה מה זה BMR, תתייחסי לזה להמשך. בסוף יהיו שאלות. ה-BMR זה בעצם קצב חילוף החומרים הבסיסי שלנו, אוקיי? רייט זה יחס. אבל אני לא מתייחסת לזה פה. פה אני ממש מקריאה 1, 2, 3, 4, לא נוגעת בזה. אולי בעצם לגבי 3 אני כן לפעמים אגיד, Basic Metabolic Rate, קצב חילוף חומרים בסיסי, זה בעצם כן, פה אני אולי כן אגיד, כמה קלוריות, בעצם אנרגיה, הגוף שלי שורף ביממה כשהוא לא זז. ו4, אוכלים לפחות 5-6 ארוחות. יפה. 100% מרכיבי תזונה, בעצם לתת לגוף שלנו את כל מה שהוא צריך. ויטמינים, מינרלים, סיבים תזונתיים,
כל מה שהגוף צריך. דבר שני שאנחנו עושים, לרוב אני מנסה כן לחסות את השקף הזה, ואני אומרת חלבון. מישהו כאן יודע מה זה חלבון? אז יהיו כאלה שיגידו לך, ביצים, בשר, דגים, יהיו גם כאלה שיגידו לך, אחד מאבות המזון. נכון. אז לכן אני אומרת שנדע, יש 3 אבות מזון, פחמימה, חלבון ושומן. חלבון זה מה שבונה את הגוף. אני לא צריכה להגיד את זה לאנשים, שאני אדע בראש, אבל כשאומרים, אני שואלת אותם, במה יש חלבון? אז הם יענו לי, ביצים, בשר וכו'. כמה חלבון אנחנו צריכים? ואז כל אחד זורק תשובה. יהיו את אלה שיגידו לכם 0.8, כי זה מה שבאמת כתוב בספרות, אבל זה המינימום, מינימום, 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 שאני יכולה להגיד לכם שהדוקטור בהרצאה אמר לנו שזה ממש כלום, זה אפילו לא היה נותן את זה off the record לעכבר שלו, אז המינימום מינימום הוא 1.5 גרם לכל קילוגרם גוף. עכשיו, אם אני בחורה שלא מתאמנת, בחורה קטנה, ואני רוצה ככה לשמור על עצמי כמו שאני, גם 1.2 זה אחלה. ככל שאני מתאמן יותר, אני צריך יותר חלבון. מעולה. אז לנו 1, לתת לגוף את כל מה שהוא צריך, 100% מרכיבי בנייה. חלבון זה גם ה-100% שלנו, אבל אנחנו כן מבודדים אותו, כי הוא אחד מאבות המזון שלנו, וזה מה שבעצם בונה את הגוף. יפה. 3. ופה אני מגיעה שוב פעם בעיניי לאיזשהו פיק, לאיזשהו שיא במצגת, כי גם זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. BMR, אמרנו קצב חילוף חומרים בסיסי, בעצם, כמה קלוריות, אנרגיה, שאני במנוחה לא זז, כמה אני שורף. אז נשים לרוב שורפות בין 1,000 ל-1,500, גברים 1,500 עד 2,200, יותר מנשים, ובעצם אני נשאלת השאלה, אני צריך לתת לגוף שלי, כמו שאמרנו, ויטמינים, מינרלים, מים, תאית, סיבים, כל מה שהגוף צריך וחלבון. איך אני נותן לו את כל זה לגוף? אם אני אוכל רגיל, זה ייתן לי משהו כמו בין 3,000 ל-5,000 קלוריות. אבל אם אני יאכל כל יום 3,000-5,000 קלוריות, אני לא אקבל תוצאה שאני רוצה. אם זה מבחינת ירידה במשקל, חיתוף, אוקיי? אני לא אקבל את מה שאני רוצה. מה בא הרבלייף ועשתה? הרבלייף באה ובעצם אמרה, בואו נחליף בעצם מתוך 5-6 ארוחות שלנו, 2 שקים תזונתיים, מתוך 5 ארוחות נחליף 2 שקים תזונתיים, ואז הכמות קלוריות שלי תהיה בין 300 ל-400, בעצם בשני השייקים האלה. ואז אני אמצא סביב החילוף חומרים, סביב ה-BMR שלי, ועדיין ייתן לגוף שלי את כל מה שהוא צריך, את הוויטמינים, המינרלים והכל. הבנו בעצם מה היה פה האתגר? הנקודה פה מובנת, כי צריך להיות מובן לכל אחד ואחד מאיתנו, כשנוכל גם להסביר את זה לאחרים. תגובות? לא שומעים אותי? מה זה? לא פרב, מה זה? מעולה. וזה מובן, נכון? הנקודה מובנת. יפה. וכל זה בעצם נכנס לנו ב5-6 ארוחות ביום, אז בואו נראה איך זה בתכלס. אם אני רוצה עכשיו בעצם לרד במשקל, אני מחליף 2 שקים תזונתיים ביום, אוכל ארוחה אחת מרכזית, ו2, ואפילו יכול להיות יותר, תלוי כמה זה אני ער ביום, ארוחות ביניים על בסיס חלבון. אם אני רוצה להיות על שמירה, ההפקה בעצם, אני בעצם לוקח, שק תזונתי, 2 ארוחות מרכזיות, ועוד ארוחות ביניים על בסיס חלבון. אם אני בעלייה במסה, 3 פעמים שק תזונתי, 3 ארוחות מרכזיות, וכמה שיוצא, ארוחות ביניים על בסיס חלבון. שאלות עד לכאן, כי לי יש מה להוסיף. אם אין שאלות, אני אתקדם. שאלות על החלק הזה, לא על דברים אחרים. על דברים אחרים אני אענה אחר כך.
כן, מה לגבי עלייה במסה? מה בעלייה במסה? לא ראיתי. רגע, תני לי לעלות למעלה. תהילה, מה השאלה לגבי עלייה במסה? שהם לא צריכים הרבלייף? בעלייה במסה? אוקיי, אז ככה. כי הם יכולים לאכול כמעט הכל. אוקיי. אז קודם כל, כמובן שמי שיכול לענות הכי טוב על זה אוהד. אני יכולה להגיד לך מה אני חשבתי תוך כדי גם המצגת. קודם כל, גם נופית פה מעולה, בעצם כולם פה יכולות לענות, אבל גם כשאנחנו עולים במשקל, המטרה שלנו היא לא לעלות בשומן. אם אני אוכל מה שבא לי, אז הם עולים גם בשומן, ואם אני רוצה באמת להתחתב ולעלות בשריר, אז השקט תזונתי מאוד מאוד עוזר לי. לא מבחינת רק החלבון, אלא מבחינת כל הוויטמינים ומינרלים שנמצאים שם. היא שואלת אותי, וואד, אם אתה רוצה אולי לחזק מה שאני לא יודעת, כאילו אם הם יכולים לאכול כמעט הכל, 3,000-4,000 קלוריות בעלייה במסה, אז מה צריכים את השקט? הם יכולו את האוכל מסביב, ובעצם ב-3,000-4,000 קלוריות לא צריכים את השקט תזונתי. אוקיי. את רוצה להסביר, נופית? נופית רוצה להסביר. אז, איפה? נופית רוצה להסביר? לא משנה. אני לא שומעת? לא שומעים. אוקיי, היא לא תוכל לשמוע אותה. לא, היא לא תוכל לשמוע אותה. נופית, אי אפשר... לא משנה. אני אעשה קצת. טוב. כמה סיבות. בעיקרון, סיבה ראשונה, אנחנו רוצים לעלות כמה שיותר מה שנקרא נקי. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים לעלות בשומן. אנחנו רוצים לעלות כמה שיותר במסת שריר וכמה שפחות שומן. עדיין יעלה קצת שומן, אבל אנחנו רוצים לשנות את זה כמה שפחות. רוב האנשים שהם בעלייה, הם יוסיפו גיינר. אוקיי? גיינר זה שילוב של חלבון ופחמימה, הרבה מאוד פחמימה. העלייה תהיה הרבה יותר מהירה, אוקיי? אבל המון שומן. ואז אחר כך מאוד קשה להוריד את השומן הזה, אוקיי? אז לפעמים אתם מתקלים באנשים שהם מאוד גדולים, כמות שומן מאוד מאוד גדולה, זה בדרך כלל מעלייה כזאת. הדבר השני, גם כשאני אוכל הרבה חלבון והרבה פחמימות וכדומה לעלות, אז בעצם אני לא מקבל את הוויטמינים, את המינרלים, את הדברים האלה שהגוף שלי צריך, אלא אני אקבל רק את מה שנקרא את המקרו, את הפחמימה, את השומן ואת החלבון, אוקיי? אז המטרה שלנו, תוך כדי הבנייה של הגוף, היא גם בנייה, זאת אומרת, תוך כדי העלייה של הגוף, או הירידה שלו, או השמירה עליו, זה לא משנה, המטרה היא גם לבנות אותו מבחינה תזונתית, זאת אומרת, מבחינה בריאותית, אוקיי? וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. זהו. שמעתם אותי? תכתבו אחד אם שמעתם אותי. אם שמעתם אותי, אז תכתבו אחד. מעולה. אוקיי, מצוין. טוב, אז אני אתן לרחלי להמשיך. אני פשוט התיישבתי על המחשב. בגלל זה אותי שומעים יותר. טוב. לא, גם יש לי, כן, אני עם הקול שלי. אני רוצה רגע לחדד שתי נקודות שבעיניי חשובות. אני אומרת את זה בתור מישהי שגם, כאילו, רואה את זה כאילו מהצד, אבל זה. יוצא לי גם להגיד, תוך כדי ערב תזונה, להגיד, הרי מה בעצם חשוב? עכשיו אני אומרת משהו שאין לו שקף, אבל שילווה אתכם בעצם למהלך כל הערב תזונה. שני דברים חשובים בעיניי. אחד, זה כשאנחנו יורדים במשקל, או אנחנו רוצים להתחתב, או אנחנו רוצים לעלות, הרי החוכמה זה לעשות את זה בצורה חכמה. ואם אנחנו רוצים לרדת במשקל, ואנחנו נרד באמת משריר, אז זה לא נכון לעשות. אותו דבר גם לגבי לעלות, אם אנחנו נעלה בשומן, זה לא המעניין והנכון לעשות. ולכן בעצם הרבלייף באה ונותנת לי כלי להגיע ליעד שאני רוצה בצורה יותר נכונה. וזה משהו שצריך לי לפחות, האסימון נופל וזה מאוד מאוד נכון. שבעצם זה עוזר לי לרדת בצורה נכונה. הרי לא בזכות השק אני יורדת, השק עצמו זה ארוחה מאוזנת. אבל אם אני אוכל מסודר ויוכל נכון וישלב את השק, אז התוצאה שלי תהיה יותר טובה ונכונה. וגם אם שואלים אותי מה זה אומר 100% מרכיבי בנייה,
אז אני רוצה רק לתת על זה עוד איזשהו דגש קטן, כי למה חשוב לתת לגוף שלנו את כל מה שהוא צריך? גם כדי לאזן אותו, וגם כשהגוף לא מקבל מספיק אוכל טוב, אז הוא מתחיל לפרק את עצמו, כי הוא צריך לתפעל את הגוף את כולו. ותמיד הוא יעדיף לתפעל קודם כל את האיברים שהם יותר חיוניים לו. את המוח, את הלב, את הדברים האלה. פחות אכפת לו מהציפורניים שלי, מהשיער שלי, מהשריר שברגל. אם אני אוכל אוכל טוב מבחוץ, ויטמינים, מינרלים, דברים טובים, הוא כבר לא צריך לעשות את החלוקה הזאת ולנתב לכל מקום את מה שהוא צריך, כי הוא מקבל אוכל טוב, אז גם המוח יכול לקבל טוב, וגם השריר ברגל, וגם הנשירה של השיער, הכל יכול לקבל דברים טובים. ואז בגלל זה, באמת, ברוך השם, הרבה אומרים, יש לי כבר פחות נשירה, אני מרגיש יותר טוב. נכון, כי אתה אוכל יותר נכון, אתה נותן לגוף דברים יותר טובים. מצוין, בסדר? בסדר, יופי, מעולה. אז בואו נתקדם. אז בעצם, איך נראית ארוחת בוקר מושלמת שלנו? הנה כל מה שאתם רואים פה למולכם. אפשר לשתות את 3 הדברים, 2, 1, כל אחד, לפי בעצם המטרה שלו. יפה. אז הראשון, זה משקה אלוברה. מי פה מכיר את צמח האלוברה? כולם מרימים את היד כמובן. נכון, כמו שהצמח בעצם מחטא, מנקה. אותו דבר, מה זה הרעש הזה? אותו דבר, גם בעצם התרכיז אלוברה, מה שהוא עושה הוא בעצם מנקה. הוא מנקה, הוא סוג שעושה לי שטיפה, מקלחת שלפני, למערכת העיכול, כדי שבעצם להכין את עצמה לספיגה יותר טובה של כל האוכל שאנחנו אוכלים. אוקיי? לכם אני אומרת את זה, שיהיה לכם קל להבין, זה כמו שבמקום שאני אטטה את הבית, אני פשוט עושה ספונג'ה, ואז יותר נעים לשים את הרהיטים על זה, ולא רק שתטיתי וכאילו, הכבד את הלכלוך או משהו. טוב. הדבר השני, זה משקה צמחים. המשקה צמחים שלנו, שדבר ראשון מה שהוא עושה, קודם כל נותן לי הרבה אנרגיה, שזה כיף גדול, זה מצוין. דבר שני שהוא עושה, הוא מגביר את החילוף חומרים שלנו, וכתוצאה מכך אנחנו שורפים יותר אנרגיה, שבעצם זה אומר אנרגיה זה שומן. שאם המטרה שלנו באמת לרדת בהיקפים, אנחנו שורפים יותר שומן. זה לא שורף שומן, חס וחלילה, זה לא משהו כזה, הוא פשוט מגביר את החילוף חומרים, וכתוצאה מכך הגוף שורף יותר אנרגיה, אנרגיה שומן. דבר שלישי, הוא עשיר בנוגדי חמצון, הוא מצוין למערכת החיסונית שלנו, אפשר לשתות אותו או חם או קר, יש אותו בהרבה טעמים מאוד מאוד טעימים. לכם אני אומרת שלהבדיל מקפה שהוא מרים את האנרגיה ואז מוריד ומעלה ומוריד, אני כבר אסביר, אז פה הוא בעצם מרים ושומר את זה לאורך זמן ברמה קבועה וטובה. להוסיף חלב למשקה צמחים, אפשרי, אני אישית לא בעד לצרוך חלב נקודה, אבל אפשרי. אני לא אוהבת מה שחלב עושה לאנשים. אוקיי, מה זה אומר מגביר את החילוף חומרים? אותו BMR שדיברנו, חלב שקדים הבנתי. אותו BMR שדיברנו עליו, זה בעצם הגוף מתחיל לעבוד יותר מהר. הרי גם כשאני עושה ספורט, הגוף עובד יותר מהר, פשוט... כן? כן? זה ארוחה. זה ארוחה אותו לא, אני שמה חלב שקדים. נכון, מצוין, תודה. רגע, אז אני רוצה לעלות רגע לנטלי, תודה, מעולה, נקודה טובה. נטלי, אז בעצם זה מגביר לי את החילוף חומרים, פתאום הגוף שלי פשוט שורף יותר. אם הוא שורף יותר, זה מצוין בשבילנו. לגבי השאלה של רותם, רותם, אם זה חלב שקדים, נכון, אם אני מוסיף אותו למשקה צמחים, אז זה כבר ארוחה. זה כבר חלב, זה כבר לא רק המשקה צמחים שהוא 5 קלוריות, זה כבר מין ארוחת ביניים שיכולה להיות, יש שם כמובן גם חלבון, אחלה. אוקיי, השקף הבא, אלא אם כן שאלות עד כאן. והשייק שלנו, השייק התזונתי, מה קפאין? מה השאלה לגבי הקפאין? איזה קפאין יש לי? אוקיי, רגע. אני פחות, קפה זה לא ארוחה, כן, כי אם אני שמה כמות של נניח 200
כוס של חלב, זה כן ארוחה. גם 200 מיל זה גם, יש בזה גם קלוריות. יש בזה בין 8 ל-10, 18 גרם חלבון. שנייה, יש פה הרבה שאלות, אז רגע, זה רץ מהר. שנייה, בוא נענה שאלה. קפה זה לא ארוחה, כן, זה ארוחה, נקודה. יפה, מצוין. קודם כל, אם הוא נכנס לשירותים הרבה, זה מעולה. אגב, אנחנו צריכים די ללכת לשירותים בתדירות, אנחנו לא אומרים למשוך כמה שעות ביום, צריך להיכנס כל חצי שעה לשירותים. נכון, כשאני שותה את המשקה צמחים, אני הולך לשירותים יותר, וזה מעולה, כי בעצם בשתן אני מפרק שומן. אבל, זה אני אומרת לכם, זה משהו שאני לא רוצה שתגידו לאנשים. אם אתה הולך לשירותים, מישהו אומר לי, אני הולך לשירותים אבל הרבה, מצוין, מעולה, אתה שותה יותר, זה מצוין, אתה צריך לשתות יותר. אוקיי, נכון, קודם כל מה שרחלי אמרה, נכון, מצוין, נכון. אם תעשי בדיקה מבחינת קפה, 3 כוסות תה, זה שלנו, זה כמו כוס אחת של קפה. אז ברור שאני אעדיף לשתות יותר משקה צמחים מאשר קפה, וגם הקפאין הוא שונה. הקפאין הוא שונה לגמרי, אני לא מספיק יודעת כדי להגיד, אני זוכרת שאחד זה מהגרעין ואחד זה מהקליפה, אבל זה איכות אחרת של קפאין. אבל האמת היא שזה באמת לא מעניין. אני לא יורדת לרזולוציה הזאת. הוא give the shit, כאילו באמת לא מעניין. שרשום איזה רמת קפאין גבוהה, זה אך ורק הרבלייף רוצה להגן על עצמה. מבחינת קפה זה ממש שליש ממה שיש בכוס אחת של קפה, זה כלום. ואני כן לא אמליץ לאישה בהיריון את המשקה צמחים, כי זה פשוט ייתן אנרגיה לעובר. אבל אני גם לא אמליץ לאישה בהיריון גם לא לאכול שוקולד וגם לא קפה, כי גם בזה יש קפאין. אז זה היי נוח. אוקיי? אבל אם מישהו, אין לו, ברוך השם, אין לו בעיות של לחץ דם, והוא שותה אפילו קפה, אז אין בעיה, הנה, לחץ דם גבוה. נכון, אנשים עם לחץ דם גבוה, אני לא אמליץ להם, ואני גם אגיד להם שגם לא קפה וגם לא שום דבר אחר. אני אברר איתם, וזה אנחנו תמיד שואלים, מבחינת מצב בריאותי, מה המצב שלך? אפשר כוס? תראי, יש לי לקוחה עם לחץ דם, והיא שותה כל כך הרבה קפה, אז כן, אז היא גם שותה כוס כזאת, ואני מנסה להוריד אותה מהקפה, כי ברור שעדיף את זה. כוס ביום זה נראה לי בסדר לגמרי, אבל תמיד כדי להגן לעצמי, אני אגיד לה, אבל את שותה קפה? היא תגיד לי, ברור, שותה מלא. אוקיי, אז בזהירות, שימי לב, גם בזה יש קופאין, זה הכל. בסדר, אבל בואו נחזור רגע לשייק. כן, 0.5 ליטר, נכון. בואו נחזור רגע לשייק שלנו. אז בעצם, הנה הגענו לשייק, שזה בעצם ארוחה מושלמת, שיש בה את כל מה שהגוף שלנו צריך, ויטמינים, מינרלים, חלבון, תפוחי טובה, מעולה. כל מה שהגוף צריך, במעט קלוריות, מצוין. הרבה מאוד תזונה, מקסימום תזונה, בלי הרבה קלוריות. מה השאלה? זה 18 גרם חלבון, מה, בשייק? תלוי איך אני עושה אותו. מה שכתוב על הקופסה זה עם קצת חלב, אני בגלל שאני לא לוקחת חלב, מה שאני פשוט עושה, אני לוקחת 2 כפות ממש ממש גדושות, ויש לי נניח עוד איזשהו, אני שמה לי נניח בשייק חצי בננה ו3 שקדים, אז אני בערך מגיעה ל-15 גרם חלבון. עם חלב זה גם יכול להיות יותר. אוקיי, ואז אני בעצם מגיעה עם השייק מומלץ לילדים, אז רותם תשמרי את השאלה לסוף, נענה בסוף הכל מרוכז, תרשמו לכם, אל תשכחו שאלות מאוד מאוד טובות, בסדר? אז תרשמו כי זה פשוט מוציא אותי מפוקוס, תרשמו שאלה טובה גם הייתה. אוקיי, אז ככה, אז בעצם השייק התזונתי שלנו, עלות ארוחה היא בין 7 ל9 שקלים, תלוי איך אני עושה את זה, קופסה מספיקה לכמעט חודש, וכל מה שאנחנו רואים עכשיו בציור, זה רק שליש מהדברים הטובים שנמצאים בתוך השייק. כמו כמות האשלגן בבננה, כמו כמות הסידן בכוס חלב, כמו כל הדברים האלה, זה רק שליש מהדברים הטובים שנמצאים בארוחה המושלמת הזאת של השייק התזונתי. ויש לנו את זה גם בצורה של חטיף, למי שאין זמן לשקשק, אני יוצא מהבית, זורק לי בתיק פשוט וקל, טעים, כיפי,
יש בטעם שוקולד, בטעם פירות יוגורט, פירות יער ויוגורט, מעולה. שאלות על זה? עד לפה, שאלות? מצוין. וכמובן, אין כמו דוגמאות חסויות של ספורט בארץ ובעולם. הרבלייף מלווה הרבה ספורטאים מכל התחומים, מגוון רחב, אם זה בישראל, נבחרת ישראל בהתעמלות אמנותית, שבשנה וחצי האחרונות בעצם משתמשות במוצרים באופן קבוע. אני לא יודעת אם זה קשור, אני אומרת את זה בדרך כלל בחיוך, אבל הן זוכות בהרבה מדליות לאחרונה. יש אולי קשר לתזונה, ייתכן. מכבי חיפה בכדורגל, רמת השרון כדורסל, הרבה מאוד ספורטאים שחלקם בעצם חושפים את זה וחלקם משתמשים בשימוש אישי. הנה גם כן הבחורצ'יק הזה, מי מכיר? קריסטיאנו רונלדו. רונלדו כבר 8 שנים לוקח את המוצרים, זה כבר לא 7, 8 שנים לוקח את המוצרים. הוא היה לקוח 4 שנים. עוד מעט נדבר על זה. בעצם יש פה תמונה שלו לפני ותמונה שאחרי. פה מלפני זה ממנצ'סטר יונייטד, אחרי זה כיום מריאל מדריד. האימונים בשתי הקבוצות ברמה מאוד מאוד גבוהה, אימונים עם אותם אימונים. התזונה היא תזונה שונה, ולכן התוצאה כל כך טובה. פה מה שאני בעצם מראה, אני מראה דוגמאות, ואז אני אומרת להם, וכמובן אין כמו תוצאות, אני אעביר פה ביניכם, ואז אני בעצם מעבירה, אני לא מצליחה להביא את זה, הנה. ואז אני בעצם מעבירה ביניהם את התוצאות, שזה מעולה. ואז איך אני בעצם ממשיכה? אני בעצם אומרת, אין בעצם כמו תוצאות, ואני אעביר פה ביניכם את התוצאות. אני רוצה לספר לכם על התוצאה שלי, לספר לכם, אז כמו שאמרתי, אני רחלי, אני התחלתי תוכנית תזונה ככה וככה, אני ככה וככה, אני ירדתי ככה וככה, אני שומרת על זה ככה וככה, הייתי נרדמת לפני הילדות שלי, אני אחרי הילדות שלי, אוקיי? וכל אחד בסיפור האישי שלו. ואני אשמח אם יש כאן עוד אנשים שבעצם על תוכנית תזונה עם המוצרים ורוצים לשתף אותנו. ואז מי שבחדר שהוא על תוכנית תזונה, כמובן קם ומצטרף למי שהרצה ואומר את התוצאה שלו, אוקיי? ואז אם אני עכשיו רחלי ואני באתי והצגתי, מרים מצטרפת אליי, נטלי, חני וכו'. ואז בעצם ואז אני ככה מציגים מול כולם, מה? אוקיי, עכשיו מכיוון שהבת שלי התעוררה ואני צריכה שנייה להעניק, אז אני עוד רגע אחליף אותי ואני מיד אחזור. יש שאלות, טוב, רגע. טוב, אז רחלי מסבירה לי מצוין, כל החלק של המצגת, ובעצם עכשיו הגענו לסגירה. ועכשיו בעצם הגענו לסגירה, איך אנחנו עושים את הסגירה? למה זה שתית שם? טוב, סליחה, שאנחנו עושים רעש. אז אנחנו בעצם, כמו שרחלי הסבירה מצוין, אנחנו עוברים על העדויות. כן, תהילה, אחלה עסק. דרך אגב, בואו נעשה משהו עכשיו, נעצור רגע. כל אחד ואחת שיצלמו את עצמם עכשיו ככה במהלך השיחה. בסדר? תעשו לכם סלפי עם המחשב. אני גם אעשה סלפי. ואחר כך נעשה מזה קולאז' ונעלה את זה בפייסבוק. אז בסדר, תצלמו את עצמכם ואחר כך תשלחו בקבוצה. ובקבוצה של הוואטסאפ. של ישראל, לא של ה... של ישראל. רחלי מניקה, אני לא יכול לצלם אותה. בוא נעשה ככה. לא. אתה תעשי, כאילו תעשי. לא, בלעדיי. בלעדיי, טוב. רואים את הכביסה מאחור. לא קיפלנו את הכביסה. יאללה. טוב.
אחר כך נשלח את זה בקבוצה. ברגע שרחל יצלם להעניק, מבטיח אני אצלם גם אותה. מי שאל? מי שאל? חני? פיג'מה, הכל הולך. מי רשם פיג'מה? זה בטח תהילה. מי? חני. תהילה, את תמיד עם פיג'מה. תהילה, לא נורא. טוב, אז ככה, אז בעצם כמו שרחל הסביר, אנחנו מתקדמים, מגיעים לעדויות. ברגע שהגענו לקטע של העדויות, פה בעצם אנחנו עושים את הסגירה של הערב בעצם, אוקיי? כל אחד, חשוב מאוד שאנשים ידעו לתת את העדות שלהם, חשוב מאוד לשאול האם יש אנשים שכבר משתמשים במוצר, שאתם אולי לא מכירים, אוקיי? לקוחות של אותו בן אדם, במיוחד הכי טובים זה החדשים, שבוע על המוצר, אנרגיה, איך הם מרגישים וכדומה, זה עושה עבודה מאוד מאוד טובה. עכשיו, ברגע שאנחנו רואים את זה, אז אנחנו מסבירים להם שאנחנו עכשיו נהיה פה, המאמן, אם זה אתם, אם יש עוד מאמנים, לא משנה מי שיש בחדר, לשבת עם מי שרוצה להתחיל תוכנית תזונה, אוקיי? אני מסביר להם בקצרה מה זה התוכנית תזונה, זאת אומרת, כמו שראינו מקודם, המטרה שלנו היא לרד במשקל, אז התוכנית תזונה שלנו בנויה משני שייקים ביום, אז שייק אחד עולה לנו משהו כמו 9 שקלים לארוחה, זאת אומרת 195 שקלים לקופסה שמספיקה לארוחה למשך חודש. בירידה במשקל אנחנו נצטרך 2 ארוחות ביום, אז אנחנו נצטרך 2 קופסאות לחודש הראשון, ובדרך אנחנו גם נוסיף את המשקה צמחים, שהעלות שלו זה 162 שקלים לחודש הראשון. אחרי החודש הראשון, יש אפשרות ללקוחות מרוצים להיות לקוחות חבר, אוקיי? ובעצם אחר כך נכנסים לזה. עכשיו, שוב, תהילה, שוב המילים לפני סגירה, מה אני אומר? היית עסוקה, אז שוב אני אסביר להם על התוצאות, אומרים את העדויות אנשים, ואז אני אומר להם, אוקיי, מה שעכשיו אנחנו עושה, סליחה, מאוד חשוב. ברגע הזה שיש את העדויות, אוקיי, צריך להתחיל לארגן את השייק, אוקיי? זאת אומרת, כשאני אחר כך מסביר להם, אז כבר צריכים, כשאני מסביר על השייק, איך אנחנו מתחילים תוכנית, הם צריכים לשתות את השייק, הם צריכים לקבל את השייק. ואז שהם יראו שזה טעים, שהם יראו שזה משהו שהם ייהנו ממנו כל יום, אוקיי? ולפני שהם מתחילים להתפזר, בסדר? אז זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אז אני אומר להם, אז עברנו על העדויות, אני מסביר להם שמי שרוצה, אנחנו עכשיו פה לבנות איתם תוכנית תזונה, אוקיי? שהתוכנית תזונה כוללת את הבניית תוכנית, את הליווי ומעקב שבעצם יהיה להם בדרך כלל פעם בשבוע, אוקיי? היקפים והכל. אנחנו לא עושים סריקה, מניסיון העבר למדנו לא לעשות סריקה, בטח שלא בהתחלה, מקסימום בסוף, אחרי שבן אדם מתחיל תוכנית, אז אנחנו, אם רוצים, אם יש לכם את המכשיר איתכם, אפשר לעשות סריקה, הרבה פעמים לא חובה את זה בכלל, אוקיי? אז מה שאני מסביר, אני רוצה להקל על עצמי את העבודה מראש, כבר אמרנו את העלות של השק, אני פשוט מסביר איך התוכנית בנויה, אוקיי? כן, אז אמרתי, אני מסביר להם שמי שרוצה תוכנית שיפנה אליי, או אם יש עוד מאמנים בחדר אז אני אגיד, מי שרוצה תוכנית יכול ללכת אליי או לרחלי או לדנה או מי שזה לא יהיה, אוקיי? וכמובן, עם העיניים שלי אני מתחיל ככה לבחון, יש כאלה שמתעסקים בטלפון שלהם, אז אתם מבינים שהם פחות בעניין, יש כאלה שהם מאוד קשובים, אז אתם רואים שהם מאוד בעניין, וכמובן לפי זה אני אגש לבן אדם הנכון. אני תמיד מסמן את האנשים שאני רוצה לגשת עליהם ישר אחרי שמחלקים את השק ואני מסיים. ואז אני ישר ניגש, איך השק, טעים, איך היה לך, מעניין, מה המטרה שלך, אוקיי? שואל אותה, פשוט מכוון אותה. וכמו שאמרתי, אני מסביר בעצם על התוכנית, אני תמיד מתחיל מתוכנית של חודש לתוכנית ירידה. מסביר להם שהעלות של שק, כמו שאמרנו, זה בערך 9 שקלים לארוחה, הקופסה עולה 195 שקלים, היא תספיק לכם לארוחה כמעט חודש,
אז בתהליך הירידה אנחנו צריכים 2 שקים ביום, אז זה אומר 2 קופסאות לחודש הראשון, ובשביל מטרה של ירידה או חיטוב אנחנו נוסיף גם את המשקה צמחים, שהעלות שלו היא 162 שקלים, סליחה. זה יוצא לחודש הראשון עלות של 552 שקלים, כולל את הליווי, את הבניית תוכנית, הכל. יש לכם, עכשיו, אני מסביר להם שאחרי החודש הראשון בעצם מי שרוצה יוכל להיות לקוח חבר, ואז יהיה לו את המחיר המיוחד. עכשיו, אז אני לא אומר להם שזה חובה להתחיל תוכנית החודש, אני אומר תוכנית לירידה. באותה נשימה אני אומר שמי שרוצה, אז אפשר גם תוכנית של שק אחד ביום, או שק ותה, אוקיי? יש כאלה גם קונים חטיפים, יש כאלה גם קונים רק תה, אוקיי? כשאני בא לבית, כשאני בא לערב תזונה, אני יותר גמיש מאשר אני במועדון, למי שרגיל לעבוד במועדון, אוקיי? כי מפה זה מתחיל להיבנות, אתם מתחילים ליצור יחסים, אתם מתחילים לבנות את הקשר עם האנשים שם, בסדר? אז אני לא נעול על תוכנית, זה יכול להיות שק, ואחר כך להתקדם לתוכנית, אבל מה שכן חשוב להדגיש, שבן אדם ששותה, שלוקח שק, שיבין שהוא לא יהיה בתוכנית ירידה, אוקיי? ששק אחד ביום זה לא תוכנית ירידה, הוא יכול לרדת, אבל שלא יצפה לתוצאות של מי ששותה 2 שקים ביום. בסדר? זהו, פה כמו שאמרתי, אנחנו ניגשים לאנשים שהם רציניים יותר, אל תנסו לתפוס את כולם, זה לא יעזור, זה לא יעבוד בחיים. יהיו אנשים שיגידו, טוב, תודה רבה, תגיד להם תודה רבה, שמחנו לראות אתכם, אוקיי? והם יוצאו לדרך שלהם, אוקיי? ופשוט תתמקדו באחד, שניים, כמובן כל אחד, זאת אומרת, אתם יכולים בן אדם אחד בעת, תתמקדו בהם, אוקיי? תהילה, לא כולם ירצו, אוקיי? אין דבר כזה שכולם ירצו, זה לא יקרה, אלא אם נעשתה עבודה מדהימה לפני, אני לא יודע, אבל אולי קבוצה של 5 אנשים, יכול לקרות שכולם ירצו, מתוך 10, 12, 15 איש. אמרת נראה מלכה? אחר כך אמרתי להם. אני בספק אם היא תפלי על דבר כזה, הלוואי, אבל מניסיון שלי בחיים זה לא קרה. לא, אני אשב עם אחד אחרי השני, אוקיי? ואו שאני אעשה הסבר כללי לכולם, בסדר? אבל זה שאלות פחות שקורות, בוא נקרא לזה ככה. אוקיי? אבל אם צריך אני אשב, אני אעשה הסבר עם כולם, רק תוודאו שהם כולם רוצים להתחיל באמת, ולא סתם אתם בונים תוכנית, ואז הבן אדם יגיד, אוקיי, בסדר, אז אני אחשוב על זה. אז תוודאו לפני שבאמת הוא רוצה להתחיל תוכנית. אוקיי. עכשיו, אז בואו נשאל, כאילו תשאלו קצת שאלות, אוקיי? רגע, ודרך לוודא שבאמת הם רוצים את זה, איך נוח לך לשלם? לי יוצא כאילו לשבת מול מישהו, אז בוא נעשה תוכנית, אוקיי, ואיך יהיה לך נוח לשלם? אשראי, מצוין, אני אקנה אותי בקטן אשראי. אני יודעת שזה משהו שיש לו כוונה רצינית. נכון. עכשיו, אז ככה, אז מה השאלה? מה לגבי העלייה? תראו, אתם צריכים להבין, אתם רוצים לתפוס הכל. כשאני בערב תזונה, כשאני בערב במפגש עם אנשים, אני אלך לפי הרוב. אוקיי? אם מישהו צריך תוכנית תזונה, דיברנו על זה שזה אפשרי בתוכניות, אוקיי? אז הוא יודע שזה אפשרי. אחר כך כשאני אשב איתו בפרטי, אני אדבר איתו על זה. אני לא אדבר על תוכנית לעלייה מול כולם, זה לא מעניין אותם. בסדר? שידעו שזה קיים. כן. איך מחייבים באשראי? מי שאין לו תוכנה דרך הטלפון יכול לחייב דרך החברה. בסדר? מעביר את הפרטים דרך החברה. עוד שאלות? יופי, הכל ברור. טוב, אם הכל ברור ואין עוד שאלות, אז תרשמו אחד. אם יש שאלות, אז... אוקיי, מצוין. עכשיו, מה שאני ממליץ, אוקיי, לכל מי שחדש על השיחה, מי שעדיין לא עשה ערב תזונה, תעברו על מה שרשמתם. אנחנו נבדוק, יכול להיות אני מקווה מאוד שזה יקליט את השיחה, זה אמור להקליט את השיחה הזאת, את ההדרכה הזאת,
אז אנחנו, אם זה, זאת אומרת, אני אחר כך אדבר עם ניר ואנחנו נעביר לכם את זה, תוכלו לעבור על זה שוב ושוב. אוקיי, משהו קטן, סליחה שאני זה, אם אתם בערב שאתם לא מכירים את האנשים, לקחו אתכם לאיזה מקום שהוא זר לכם, עבודה של מישהו שפחות מכירים את האנשים או משהו בסגנון הזה, או שיש כמות גדולה של אנשים, מה שאנחנו עושים, יש לכם את הדף ששלחנו באימייל, ומי שלא קיבל שישלח לנו את האימייל שלו ונעביר הכל עם המצגת, ובדף הזה אני מעביר להם בסוף, וכל מי שרוצה ירשום את השם שלו וטלפון ומה הוא מחפש. ואז אנחנו, אם לא נספיק לשבת שם, אז אנחנו ניצור איתם קשר ונשב איתם אחר כך. זהו, עוד משהו, אז תשלחו את התמונות שלכם בקבוצה של ישראל, אנחנו נעשה... מה השאלה? אוקיי, לגבי שק לילדים, תראו, מבחינה חוקית אסור לי למכור לילד, אוקיי? אסור לי לבוא לילד ולמכור לו שק, אבל יש לי הרבה לקוחות, אימהות, שנותנות כמובן לילדים שלהם, אנחנו נותנים לילדים שלנו כמובן, אלונה שותה מהשק שלי, תמר שותה שק כמעט כל יום או כל יום, הם לא שותים כמובן את הכמויות שלנו, הם שותים, אני אעריך שווה ערך לכפית, אולי פחות טיפה, מבחינת יחס. כפית כאילו של שק, כלומר זה בערך כמו כוס קטנה שחד פעמי השקופות האלה, אז אני החצי כוס, שוט כזה, שוט שותים ממש מעט, לא יותר גדול. איתמר כבר שותה יותר. נכון. אבל אין פה בעיה, זה אוכל, אוקיי? זאת אומרת, זה מאוד מוזר לי, ואני לא אגיד את זה ללקוח, אבל האמא תיתן לילד שלה במבה, ואז שיש שק, היא תגיד, מה, אתה נותן לילד שלך שק? אוקיי, אז זה עניין של חוסר מודעות והבנה קצת. אבל אל תיכנסו לפינות האלה עם אנשים, אוקיי? זה משהו שאין צורך להיכנס אליו. אז למה אסור לנו להיכנס, למה אסור לנו למכור? כי מבחינת המוצרים, המידה שלהם לא מותאמת לילדים, אוקיי? יש בארצות הברית מוצרים שמותאמים לילדים, מבחינת כמות, השק עצמו, השתי כפות שלו לא מותאם לילדים, אז לא כתוב עליו שלילדים שמים כפית או משהו כזה, ואי אפשר בעצם. ואני שאלתי את הרופא כשפגשתי אותו, את פרופסור דיוויד ביבר, הוא אמר, עד גיל 4 באמת מנה כזאת קטנה, מ-4 עד 12 זה כבר כף גדולה, שאני אומרת כף זה כאילו הפקה, ומ-12 זה כמו מבוגר, זה מה שהוא אמר לי. 12 ומעלה כמו מבוגר, 4 עד 12 חצי מנה ממה של מבוגר, ועד 4 קטנים כאלה, קצת, זה שאני נותנת להם, חצי כוס קטנה, כזה. כן, רותם, זה מצוין. טוב, אנשים, אז אנחנו, בבקשה תעלו את התמונות שלכם בקבוצה, אוקיי? מחר יש אקדמיה כן, בראש העין, HOM בשעה 7, ערב פתוח, בשעה 7 למוזמנים. וואו! ב8:15 יש לנו הדרכה שם, אוקיי? מאוד ממליץ, כי הדרכות הבסיסיות אנחנו עושים פה באינטרנט, ובהדרכות באקדמיה אנחנו נוגעים קצת בנקודות יותר של התפתחות. קבוצה של ישראל, בוואטסאפ. בוואטסאפ? כן, אני מאמין ששם, נראה לי שכן. רותם ישראל פיט קלאב. שבוע הבא, ב10, לא ב10:30, אוקיי? אז יכניסו אותך, רותם, ב10, לא ב10:30. תהיה הדרכה עם דגן, אוקו דגן, אוקיי? ממליץ לכם בחום לפנות את הזמן, לשבת, אוקיי? הוא מסביר מדהים על הנושא התזונתי, בעיקר לספורטאים. מדהים. אז הולכת להיות הדרכה מאוד מאוד מעניינת. מחר סוף חודש, אוקיי? כל אחד למטרות שלו, כן? וכל מי שפה נוסע לברצלונה בקרוב, אנחנו כבר מתחילים להתחמם לכיוון. אז הולך להיות ממש ממש כיף. זהו, כל הכבוד לכולם. כל הכבוד. כל מי שהיה בהדרכה. רותם, נופית תוסיף אותך. מקווה שנתן לכולם את הדרייב להתחיל ולקדם את הערבי תזונה שלכם. מרים, המחשב שלך בסינית. זהו, תקדמו ערבי תזונה, ערבי טיפוח, אוקיי? והיה חודש מדהים, הוא עוד לא נגמר, הוא הולך להיות מטורף. חודש הבא
אוקיי, משהו קטן לגבי חודש הבא. חודש הבא יש לנו חגים, אוקיי? אנחנו נעשה כמה דברים. אחד, תתחילו את החודש הבא מיום שני ב-12:01 בלילה. אל תחכו, אוקיי? כי יש לכם את המטרות שלכם, וזה, ברגע שמתחילים מפוקסים מההתחלה, אפשר להגיע לכל מטרה שרוצים, אוקיי? עכשיו אנחנו נעשה, יש את האתגר של 21 יום, אנחנו החלטנו לעשות אותו ישר אחרי כיפור, אנחנו נתחיל אתגר חדש על סוכות, אז יפקס אנשים, שם אנחנו ניקח אותו קצת רמה אחת למעלה, של אתגר של 21 יום של שייק, אבל עם אכילה נקייה, זה אומר, מבחינת אנחנו נפרסם סדר יום מיוחד, לחיטוב, לירידה בשומן, מתכונים, ואז תוכלו להכניס אנשים חדשים לתוכניות של חודש, שהם יתחילו ישר להיכנס לתוך האתגר, זה הולך להיות מאוד מעניין, וזה ייתן פוש מאוד מאוד גדול לתקופה הזאת של אחרי ראש השנה וכיפור, ששם האנשים מרגישים את זה, וכמובן לעזור להרבה אנשים לא לעלות במהלך החג, בסוכות. אז שיהיה לילה טוב לכולם. לילה טוב לכולם. ומי שיגיע נתראה מחר. לילה טוב. לילה טוב. איזה תמונה יפה.